עבר הזמן, נסעת לחפש רחוק מכאן, ואני מחכה לך. חייל טוב, מה זה? הוא טוב, מה? שאלה קשה. מצוינות בשבילי זו דוגמה אישית. מצוינות בשבילי זה להשתדל להתבלט בכל תחומי העשייה, לדעת להתמודד עם מצבים מורכבים, לעזור למי שאפשר. אני מרגיש שאני מצטיין בגלל שמגיע לי. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב בעיניים. מצוינות. מצטיין בשבילי זה עושה לי מאוד הרגשה טובה בלב, ומכל הלב תודה רבה מי שבחר בי להיות מצטיין. אין לי מה להגיד. מצוינות בשבילי זה אחריות, תודה, עבודה מאוד חשובה בשבילי, ואני מאוד הרגשתי הרגשה שסומכים עליי, שאוהבים אותי, שתומכים בי, ותודה. לא, אל תהיה. לא, זהו. זהו. נהיה לי לפני הגשם, צוצרים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. מצוינות בשבילי זה לשאוף תמיד לעשות את הכי טוב שלך. מצוינות בשבילי זה לעשות את הדבר שמוטל עליי באופן הכי טוב שאפשר. מצוינות זה לתרום כל מה שמבקשים, מה שמבקשים מאיתנו, אנחנו עושים. וזהו. ובשבילי מצוינות זה לקבל משימה ולקחת אותה ברצינות, גם אם היא לא לטעמך, וגם אם היא לא התבצעה לצד הטוב ביותר, אם עשית את 100%, זה נטו מצוינות. מצוינות בשבילי היא לעשות את העבודה שלך בצורה הכי טובה שיש, ביושר, בכבוד, באהבה, לתת את הנשמה עם מה שאתה עושה, לא לעשות בשביל לעשות ולהבין את ההשפעה של מה שאתה עושה. אמר לי שאני סתם מפקד מרכז, ככה הממציא שלי בא לי בהפתעה. לדעתי זה לתת מעצמך כמה שיותר, כמה שאתה יכול בשביל אחרים, בלי לצפות גם למשהו חזרה. זה מצוינות לדעתי. יפה. וזהו, תודה, המרכז זובלה. יחכו